אחד, ביציע. התקפה מתפרצת של אי שקט בגופי. במקום להזין את נפשי בספר או לנדות, כל איבריי משחיתים תורה לבטלה. מזדקפים כמשרוקיות לשערי שמיים נעולים ושואגים. ירושלים, ירושלים. שתיים, תוצאת סיום. האל אחד, אני אפס. להסתדר, כולם מסתדרים בסוף סוף. בשיחים סביב הבית כבר אין חיות בר, אבל לפעמים נדמה לי שלאורך הגדר מסתובב איזה פנתר שאומר מהר, ומפיו זה נשמע מה זה מהר כשהוא אומר אשלם את החסר, אשלם את החסר, כי הוא הפנתר, מהר מהר, יאללה, צנזר, צנזר, אשלם את החסר, טיול אחרי צבא, זכור דירה עם שותף ושותפה, זכור את הנפלים, גרר. תואר ראשון, לא חשוב במה, העיקר שתהיה תעודה, ואז מכונית, חתונה, דירה, העיקר דירה. אפילו 40 מר, אפילו בשכונה גרועה, תזכיר אותה, העיקר לא לזרוק כסף שכירות סתם. גם אנחנו התחלנו ככה, מקרר ואז בור, ילדים, שטיח, מדיח, משיח, תרוויח יותר ותסתדר. ואז אפשר גם לדבר על זה, ספר מה עובר עליך. שחרר, שחרר, מגר את הרעד, את הפחד, אם זה מה שמשפר את ההרגשה. מגר כל בדד, כן, זה בסדר, אתה מיוחד, אחר. אתה תתגבר, העיקר, היה אתה. כן, אני רוצה שנדבר על, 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 על עוד אחד מהדברים שאתה כותב עליהם הרבה, זה עניינים בריאותיים, בתי חולים, שזה שוב משהו שמאפיין את הכתיבה שלך, גם כשאתה כותב על עצמך וגם למשל כמו ב, בספר האחרון כשאתה כותב על על יונתן. זה לא שרק אתה כותב על דברים כאלה, אבל אני חושב שמעט מאוד משורים שאני מכיר, נגיד, מקדישים מחזור שלם לאשפוז שלהם או של בן משפחתיו. עוד פעם, עם כל הפרטי פרטים, נגיד, אני חושב על שני מחזורים באמת, על התקף אנפילקטי שעוסק בך, ושירי בית חולים שעוסק ב... אני זוכר את השם של המחזור, ברח לי... אני בבית חולים. שעוסק בשיקוס של יונתן לפני כמה זמן. וגם כן, הדרך שלך להגיע, להתמודד עם זה, היא דרך המון המון פרטים, ואיכשהו דרך הפרטים מגיעה ההערה בסוף. כי שני המחזורים, למרות שהם מאוד מאוד קשים מבחינת התכנים של מה שהם אומרים, נגמרים באיזושהי נשימה של הערה. עכשיו, וזה לא רק זה, יש הרבה שירים בודדים שעוסקים בעניין של אסמטיות ובטיפולים פוליסטיים ובעניין עיניים, וזה מפוזר על כל הספרים, כי זה חלק מהחיים שלך. ככה, עבורי הגוף הוא בעצם הכלי להגיע להערה. זאת אומרת, הגוף הוא בית המקדש שבתוכו שוכן האלוהים. ואם לא הייתה משמעות למחלות ולחולי,
אז באמת זה לא היה נושא מעניין ומרתק. היות, ותמיד אני רואה במחלה את את ההזדמנות להכיר לעומק בחלופיות של החיים, ולהכיר באמת בכוחות האל-אנושיים שלי, ובעצם להיות צנוע. זה הופך אותך לאדם הרבה יותר צנוע, אז אני חושב שלא הייתי מגיע לעיסוק בזה, מה עוד שבאמת חוויתי דברים מאוד קיצוניים, עם הגוף שלי, וגם מה שהיה ליונתן, דברים מאוד דומים דרך אגב, שבאמת ככה כבר הייתי בעולם ההוא וחזרתי, חוויה מאוד מומלצת דרך אגב, זה באמת, כאילו אפשר לעשות אותה אחרת, כן? סמים, חומרים פסיכואקטיביים, חלומות, מדיטציות, אבל אם אפשר לא להגיע לזה בסבל הזה, אז עדיף. אבל המסע עצמו זה מסע רוחני שתודה לאל קיבלתי אותו. זאת אומרת, היום אני מבין שאפשר פשוט למדות. לא צריך לחטוף את כל המשפחה להקפיץ וזה וככה, וכמעט למות. מה עוד ש... אני מרגיש שזה נכפה עליי, זאת אומרת, לכתוב על הדברים האלה. אני מרגיש, במקרים האלה, זה יותר חזק ממני. שברור לי שעברתי את זה לא לחינם, וזו הייתה המלצה מאוד ברורה מהשתבח שמו, פשוט לכתוב. אני לא אקרא את הכל, מדובר במחזור ארוך של 10 שירים, שהוא נקרא שוק אנפילקטי. אני אקרא ככה פה ושם כמה שירים. אחד, המלח פורץ, דמי אלום, אלומות אש, אלומות נטרן, אלומות גופרת חמרן ועיניי זרועות אשלגן, ושפתיי תפוחות כחרולי כלוריד וארגמן, פי שוקק בולי מלח, דעתי גבישים. מלח יורד משמיים, מלחים את האוויר, מקשה את גג ביתי וענפי גני ושערי ואפי, סופח את נשמתי. את החמצן הצחור. 2. חולצתי נגזרת מהטבור לגרון, ואני מובל מהר על מיטת גלגלים בין מאורות מלאכה והיכלות מלאכים. ניצוצות אחרונים של נאון. מעליי מרחפת דמות בחלוק בהיר, ממטירה סטרואידים בברידים. 3. המלח ניסה על קורטיזונים, מרחף ללא כוח משיכה אל שערי גופי. 4. שרוע באוהל חמצן אינדיאני, אבריי פרוסים בין מכונות. באובך, זקן חגור, דלועים קטנים טעונים, ניצב בפיסוק קל, בתנוחת לוחם, מול רוחות מלח צמאות. 5. נולד מרחם הרדמה כללית, בוהה ללא משקפיים באימי, בן דותי ואחות בית החולים. כמה יצור הפועל, מילותיי הראשונות, לאחר 3 ימים ריקים. החדר נמלא נהרה מטושטשת. מה מצחיק? נברר שוב ושואל, מי יבקיע? טוב, אני כבר אקרא הכל, לא. 6. שוכב בטיפול נמרץ נשימתי. גופי נפוח פחמנים, צינורות פלסטיק מוברגים לפה, לפין, לנחיריים, לזרועות, מייצבים אותי כשורשים של אסטרונאוט, הקשור בחלל מחוץ למעבורת. 7. פנימי בית, אוויר יבש מתפורר בחדר כקרקר. במסדרון יבשה משיבת נפש. סמרטוט סחוט עד לשדו, לש רצפות. 8. רטט עולה ומטפס עד במעלה רגליי. הגוף מאגר רעידות, לא יכול לאכול. צועתי שחורה שרופה, קדחת המלחת. אהובתי מחבקת את ירחיי, חוסמת את הפרקוס, משנה שוב ושוב את תנוחת מיטתי, זווית קריתי, כיוון הווילון, מגישה לפי כפית עם קמצוץ אשל מסוכר. 9. 2 לפנות בוקר, אמי מושיבה אותי, נציב מלח נוקשה על המיטה, ומורידה אותי רגל רגל לכיסא גלגלים, הקפצה קצרה למקלחת. מעבירה אותי למושב פלסטיק כתום, משרבלת ברפרוף, כפתורי קטונת בית החולים קלושים על הבד, מכוונת את המים ורוחצת את זעתי. 10.
קילוח סלילי כלור ופלואור ניתז על האור. פקעת דוש טובה ברקמות, נימות זוהר מדגדגות. וצחוק משתחרר מתעלות גופי, מהחפירות, מהריסות. פניני מים עוברות בעבריי. נסך מקלחת על צריבות המלחת. רקי המים מרחף על פני ורידיי, קרביי, גידיי. אני זולג מי תהום על כס פלסטיק כתום. זה באמת תיעוד מאוד מדויק של, של מה שהיה שם. אני קיבלתי שוק אנפילקטי מגרעיני דלעת וזרעוני פשטן, וזה היה מאוד דרמטי, הגעתי במצב מאוד קשה לבית חולים, ובאמת הייתה חוויה של מלח. הגוף התנפח לממדים ענקיים כאלה, והרדימו אותי, ואז באמת ראיתי בהרדמה איזשהו, באמת את אותה דמות שמתאר, מאוד בקסטנדה ובקבלה, והכל ככה בא לי באיזה סינתזה מאוד מיוחדת, וראיתי שם את מי שככה חנך אותי לתוך העולם הקסטנדי, איזשהו מחשף קולומביאני, יהודי בן 45, איזה אנתרופולוג, וראיתי אותו נלחם את מלחמתי כזה, באיזושהי תנוחת לוחם מאוד מאוד מיוחדת. ואכן, כשקמתי ביום ראשון בבוקר, שאלתי מה, כמה יצאו הפועל, הם שיחקו מכבי חיפה, יצאו אחד אחד, באמת יאיר אסייג שם את השער, אני לעולם לא אשכח את זה, את הרגע הזה, ופשוט לא הבנתי, כאילו מה, מה, אני שואל שאלה נורמלית לגמרי, וכולם צוחקים, מבסוטים מה... והבנתי דבר גדול לגבי המוות, זאת אומרת, אם אתה אינפנטיל, אתה תגיע באמת בפעם הבאה לעולם של אינפנטיל. החוויה הזאת של הצחוק הייתה מדהימה, בלתי נתפסת. זאת אומרת, אחרי כמה ימים שלא יכולתי לזוז, כי כל הגוף רעד ברעידות איומות של הרעלה, בסוף באמת אמא שלי הורידה אותי לכיסא גלגלים והכנסתי למקלחת, ובאמת הייתי יכול לראות איך שהמים חוצים את הגוף. המים לא נשארים בגוף. המים שנשפחים עליך עוברים דרכך, הגוף הזה בכלל לא קיים. כן? והם חצו וצחוק. צחוק, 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 פשוט זה בלתי נתפס הצחוק הזה. וזה האננדה שמדברים עליה. זאת אומרת, מין עושר שאיננו תלוי בדבר. וזה יכול להיות שתוצר של כל התרופות גם, כן? זאת אומרת, אבל זה לא... אולי או סינתזה ביניהם, כן? אבל מה שבטוח זה הייתה החוויה הכי מדהימה שהייתה לי בחיים, ואני לא יודע אם הייתי מוכן לעבור את זה שוב, כן? אבל זה היה טקס חניכה שמני נהדר לתוך העולם הזה, לתוך עולם השירה, וכנראה שאי אפשר לעבור, אתה לא יכול לעסוק בחומרים כל כך טעונים של שירה, או להיות שליח ציבור לצורך העניין, מבלי לאכול חרה. זאת אומרת, מבלי לעבור מן שוק על הפילקטי כזה, או לעוד קבוצה מחורבנת, זאת אומרת, זה עוזר. לא, בוא נאמר ככה, זה לא מתכון. לא חייבים לסבול. אבל אם כבר לסבול, לתת לזה משמעות או פרשנות כזאת, אחרת סתם, אחרת זה באמת... הצחוק הוא חוזר אצלך הרבה מאוד בכתיבה. כי אתה ממש מנסה להתעסק בזה בצורה... קודם כל, במחרת אקדמית כתבת על הומור ופרוד אצל אבידן. נכון. וגם בשירים שלך אתה מאוד מאוד עסוק בזה, כל הזמן בתפקיד הרציני מאוד של הצחוק, נגיד, בעולם. יש לך את הצעת צחוק ויש לך... דרך אגב, מאוד, מאוד מעניין, ככה הרי יומר, יומד, זאת אומרת, יש לך לוחית. זאת אומרת, דיברתי על המים שעוררו בי את הצחוק, ויכול להיות שיש איזשהו קשר בין הדגדוג של המים, המים מדגדגים והם מעוררים איזשהו צחוק, אולי יש... כמובן, לחלוחית בחיים, זאת אומרת, ההומור נותן לחלוחית, וגם הומור עוד פעם קשור לנשימה. זאת אומרת, זה סוג אחר של טיפול באוויר. זאת אומרת, אם כבר לנשום, אולי לצחוק. זאת אומרת, המילים יותר יבשות, ההומור, שוב, יש בו את הלחלוחית הזה, גם אולי לקוח, הטיפול הזה בהומור, לקוח מהמקום הזה, ועוד פעם אבידן נמצא שם בצומת, בחיבורים בין הדברים. אני חושב שההומור בשירה הישראלית הוא מהפכני. הכמות וההיקף והאמירה של ההומור בשירה שלנו אומרת דבר אחד, נמאס לנו לסבול. זאת אומרת, נמאס לנו להיות פולנים בגדול, וכל הזמן נתבכיין. אני מדבר על השירה הישראלית. לא, בגדול. החודה, כי... זה תהליך, זה מתחיל, יש יותר, תראה, תמיד היה הומור, תמיד היה.
אבל עכשיו יש הומור לשם הומור, זה חד משמעית, שכותבים בשביל להצחיק גם, זאת אומרת, יש מסות, איננו המסות. כשאתה בודק ואתה רואה כמותית כמה משורים יש להם הומור בשירתם, וכמה משורים עוסקים בהומור לשם הומור, אתה אומר, קרה משהו לאומה הזאת. השתחררה קצת, כן? זאת אומרת, החליטה גם להסתכל על עצמה באופן קצת אחר, לא רק טרגי. ובעיניי זה גם ביטוי חזק מאוד של היום-יומי. כי בדיאלוג של האדם עם אלוהיו אין הומור. אתה לא נכנס לבית הכנסת ואתה דחקות עם אלוהים וככה עם המלאכים וזה. זה לא עובד. הוא גם לא יורד עליך בצחוקים. כן? הוא מכסה אחת הצורה. וההומור מהבחינה הזאת זה דיבור בין בני אדם. זה הדיבור הכי אנושי שיש. אז מהבחינה הזאת, אני רואה בצחוק ובטיפול בו, בכל רמה מחקרית ורמה ספרותית, אני רואה בו שליחות. זאת אומרת, זה דבר גדול שיש לאנושות. ולא משתמשת בו בצורה מספקת. אז אפשר לדבר על זה עוד הרבה, אבל אתה יודע, נדגים את זה. זה הבעיה, כי מורף, יש כל כך הרבה שירים הומוריסטיים, אני פשוט לא יודע מה, אתה יודע. בעיה. באמת, אני אקרא שיר שהוא מניפסטי, שעוסק בזה צחוק ומשפט. אני יוזם הצעת צחוק, לחוקק בקריאה ראשונה, שנייה, שלישית. צחוק טבע, צחוק לא כתוב, צחוק עזר, צחוק מתגלגל. הוא ממליץ למזג כמה הצעות צחוק. צחוק מקרקעין, צחוק פיצוי פיטורין, צחוק עבודה בישיבה, צחוק לימוד חובה. אני מקדם גם תיקון צחוק איסור גידול חזירים, צחוק עובדים זרים, צחוק מעבודה. זו לא חוכמה לחוקק צחוק, יש לאכוף אותו. במדינה צחוק מתוקנת, פוראי ושומרי צחוק שווים בפני הצחוק. הצחוק מטבעו יבש, אך צחוק יסוד כבוד האדם וחירותו הוא מעל הצחוק, צחוק ברזל. צחוק עשה לנו אלוהים, והוא יפה לבריאות. אבל אפשר גם למות מצחוק חמורבי או מצחוק מרפי לפי הכלל. אם משהו יכול להתקלקל, הוא יתקלקל. זה לא צחוק. צחוק צחוק. אני מביא להצבעה, הצעת צחוק, לקריאה. ענדו אותנו על כרם פלסטינית, כמו סיכת צניחה בחטף הר. חצי שנה שמרנו היקפית, היינו בתצפית, בבת עין שמציצה בין שכבות בגדי העיירה, בצור, צוריף, צורף, והזנו בקשר לרוח רב לשונית עתיקה שמקשקשת ברשת, עברית, יוונית, ערבית, וענינו בביטחון שוטף. חלק מסדר היום כלל גם תורנות במפעל חלוצי זעיר. מדי בוקר צבענו מלבני מתכת קטנים, מוליכי חשמל, בפס דק אדום או לבן, כמו שרוך בחולצה של התנועה. את יומנו האחרון במאחז חגגנו עם פינת החי. הצעדנו בעלי חיים בלתי מסווגים בשמאל ימין. זוג ברכיות, זכר ונקבה היו. זוג כבשים מקריחים, זוג חמורים טמאים, שבעה ברברים טהורים, והובלנו אותם משוחרים, מחוץ לשין ג'. הם ראו דרכם בתהלוכה על כביש הגישה הצהלי. נעו עת כמו אדמה לעבר היישוב הערבי, ונמסרו למקומיים ללא טקס או מעמד חתימה. השיר הבא נקרא למילים כבר אין תוכן, וקצת ברוח הימים האחרונים, כבר הזכירו את זה פה,
קצת אחרי שהתחילה אינתיפאדת 2000. אני גרתי באותה תקופה בירוחם, והייתי אז באובססיה של לשמוע את החדשות כל שנייה שאפשר. וכל מהדורת חדשות התחילה במשפט כזה שבידי מערכת הביטחון, 57 התראות על פיגועים, 7 ממוקדות, מה שזה כזה. ואז באיזה ערב מייאש כזה, הסתובבתי בבית שלי ומצאתי איזה חוברת שהיה כתוב על הנס קפה חקי, שירים של גלעד. ונתקלתי בשיר הזה, למילים כבר אין תוכן, ותוך איזה 4 שניות היה לו איזה מנגינה. וזה מה שיצא, זה שיר שעשה לי איזה ויברציות פיזיות ממש, בגלל העיתוי ובגלל כל מה שאתם רוצים ממני אז בקונטקסט הזה של החדשות, וכל המלל שלא נגמר אף פעם, לא תמיד הוא אומר משהו. למילים כבר אין תוכן, ותרשה לי להקדיש את השיר הזה לנועה, למרות שזה ערך שלך. אולי באמת כבר הגיע הזמן לדבר אחרת. תארו לעצמכם כותרת בעיתון שאינה על בסיס מילים, אבל את זה קשה לדמיין. אז משהו אחר בסגנון. אתמול בלילה הייתי ירח יפה, ואכלתי חביתה, ובשורות קטנות יותר יהיה כתוב גם חצפוני ירד בחביתה. למילים כבר אין תוכן, אולי באמת כבר הגיע הזמן לדבר אחרת. תארו לעצמכם כותרת בעיתון שאינה על בסיס מילים, אבל את זה קשה לדמיין. אז משהו אחר בסגנון. אתמול בלילה ראיתי ירח יפה, ואכלתי חביתה, ובשורות קטנות יותר יהיה כתוב שגם חצוי ירח בחביתה.
ערב טוב. את הספר ערך אריאל, חיפוש מתקדם. יש עכשיו בגוגל 15,300,000 חיפוש מתקדם, ועכשיו זה 15,300,001, אבל רק אחד מהם בתוצאות חיפוש זה ספר שירה ישראלי. לשחרר את ירושלים. לשחרר את ירושלים במתיחות קלות. לשחרר את ירושלים בתפילות אזרחיות. לשחרר את ירושלים מיום ירושלים. לשחרר את חומותיה בסדנאות צחוק. לשחרר את מגדליה על ידי עיסוי ברקות. לשחרר את שיכוניה באחוזי בנייה. לשחרר את הר הבית בהרפיה. לשחרר את רחובותיה ממחבלים מתאבדים. לשחרר את מוסררה מפנתרים שחורים. לשחרר את בית הכרם מפנתרים ורודים. לשחרר את רחוב יפו בדמיון מודרך על שנקין. לשחרר את רחוב בר אילן בנשימות יוגי מלאות. לשחרר את ירושלים ממטיפים. לשחרר את הגנה הקדוש בליטופים. לשחרר את ירחיה. לשחרר את שומריה. השיר הבא מוקדש לעיריית ירושלים. לחרוג בארץ בנו. אלוהי חריגות הבנייה, שמע פנייה. אנו החתומים בבלוקים, בדירות, בשיקונים, פונים אליך בזאת, שתכשיר טבעתנו וחריגותינו יענו על ידיך. אלוהי חריגות הבנייה, שמע רגע, בצר לנו, פרצנו חלון ודלת, סגרנו מרפסת, חרגנו בחצי מטר, שירווח מעוננו. אלוהי חריגות הבנייה, שמע יאללה, שטינקרים, היתרים, היטלים, פקחים, חדרים מחוזקים, רישיונות, אגרות, כנסות. אלוהי חריגות הבנייה, שמע את לחצנו. שיר שנקרא הערת שוליים להערת שוליים בהיללה. אתם תוכלו להבין דרך הטקסט מדוע השיר הזה נכתב בעקבות אותה ישיבה מדהימה שעוררה השראה. זאת אומרת, עצם העיסוק בשירה כמפיק או כיזם הביא אותה לכתוב שירה, וזה בכלל מרגש בפני עצמו. הערת שוליים להערת שוליים להיללה זה בעצם דיאלוג שלי עם אלן גינסברג, שכתב את הערת שוליים להיללה. הוא כתב בעצם הערת שוליים לשיר שלו שנקרא יללה. והמוטיב המרכזי בשיר זה קדוש, קדוש, קדוש. הערת שוליים להערת שוליים להיללה. קטן, קטן, קטן. היהודים, קטן. המדינה, קטן. האזרח, קטן. הכסף, קטן. הכיס, קטן. גרעין הסומסום, קטן. הראש, קטן. צהל, קטן. האצבע על ההדק, קטן. כדור הרובה, קטן. הבורג, קטן. החור ברשתית, קטן. רחל, ביטחה, קטן. פנינת העצמי, קטן. שעדותן קטן, דורית וייסמן קטן, יובל קטן, אריאל קטן, גלעד קטן, ליאור קטן. אמא מקבלת פיצוי מגרמניה קטן. טיטוס והיתוש קטן. המלאך קטן. שיבה קטן. יניב קטן. 1-0 קטן. האמונה קטן. יום כיפור קטן. המועד קטן. שמחה קטן. הבית קטן. האוכל קטן. ישראל קטן, הכינרת קטן, מרכז העיר קטן, מחנה 80 קטן, הקטן שלי קטן, סצנת הרוק קטן, המסך הקטן, אני הקטן, חלקת אלוהים קטן, המרחק ביני לבינך קטן, צעד קטן, השמיים קטן, האוויר, הנפט, מי התהום קטן, הסוד קטן, המילה קטן, האותיות קטן, הקמץ קטן, השקט קטן.